שאנחנו נמצאים. Мальчик, у меня сейчас столько вещей в башке. А что, Дюшка, я тебя поменяю, блин, что ты переживаешь? Столько вещей. Я же все равно покупаю жрачку здесь. Так мне какая разница, на что я покупаю? Спасибо огромное, мальчик, я чуть с ума не сошла за два дня. Нет. Никто не хочет покупать эту еду. Почему? Что я буду с ними делать? А почему они не хотят никто? Все же покупают здесь еду. Я не понимаю, какая мне разница, я отдам деньги или я отдам того от нее. Ну. А мне же надо это на суд. Я же думаю, эти деньги отложу. Может, и деньги еще нужны? Не, пока не, мамочка, не. Я посмотрю потом, что будет, когда мама приедет. Не знаю, посмотрим, что будет. לא רוצה בוסר? לא משתמשת בבוסר? הסבלנות, סבלנות, סבלנות, סבלנות. רק סבלנות, רבותיי, הכל יהיה בסדר. שישי, להוריד ארגזים קופה ראשונה, שישי. לכל הלקוחות, מבצעים מיוחדים בכניסה לחנות. דגים טריים, מצוננים, מפולטים, מוכנים לבישול. מבצעים במחלקת הבשר. חדש בסניף, כולם מוזמנים, תודה והמשך קנייה מהנה. אתמול יצאנו לישיבת מנהלים. עלתה שם עוד פעם נקודה של לא לתת קביעות לקופאיות. מה אתה אומר? כן. אפשר קל להכשיר, בוא נגיד, אופה או זה, אתה יכול להכשיר. לא, לא. הבעיה, יש פה עניין של תנאים. יש מה שנקרא עלויות שכר. אנחנו עלויות שכר שלנו זה גבוהות. נתן, אבל זורקים בן אדם, המקום ריק לא נשאר. בסדר, אז אני אומר, אני יכול להחליט בן אדם יותר זול. אז אני צריך לחשוב עכשיו. שם, מה הכשרה שלו? קצב אני מכשיר 10 שנים. עובד מדעניה התמחות. הבנתי, עכשיו... אפייה זה אומנות. עכשיו קופאית, אני הבנתי... קופאית, כמו שירות, אני מחיר לא יכול להרים, נכון? יש לחץ צרבתי. וקופאית זה מוצר זול. קופאית זה גם, נכון, קופאית זה גם מוצר זול. לא שמוצר זול, כן. מוצר זול, מה? אני יכול, אבל אני צריך לחסוך במשהו, אין מה לעשות. אני לא יכול לסגור את המיזוג. אני עשיתי משלוח אצל מרלין. וזה משלוח בהזמנה, וזה לוקח זמן. אז אני אמרתי לה, פה אנחנו עושים משלוח וגם מחשב נפל. אם את רוצה, אני אעזור לך לקופה אחר להעביר לך. לא! אני לא הולכת! ומתחילה לצעוק, אני אמרתי לה, למה את צועקת אבל? איך היא אמרה? את לא יודעת לשתוק, אני אראה לך מה זה לשתוק. אני אראה לך איפה המקום שלך. מה זה מקום שלי? מה את רוצה להראות לי? אני ניקיתי את השירותים, אני ראיתי כמה שירותים שהיא לא רואה בחיים שלה. כמה אני ניקיתי. את מבינה? והיא רוצה להראות לי את המקום שלי. אז דני! אמרתי לה, הנה, את רוצה את המקום שלי? רק תני לי צ'אנס. והלכתי, ואני ידעתי, ונלי אמרה, יולה רגע, כי היא ידעה שיהיה סיפור. תגידי, איך את עושה שהאור שלך כל כך יפה? זה טבעי, גברתי. גם זה, גם זה. לא, זה לא קשור לשום דבר, זה לא קשור לשום תשלום, זה פשוט מועדון. את נהנית מכל המיסים וכל ההטבות שלנו. אף אחד לא מרוויח היום. בחיית. ופה מה את מרוויחה? גרושים גם. ומה עם הגרושים הזה? אני צריכה לקחת עוד ילד לחשבון? לא. עם האחד אני לא יכול, לא יכולתי בשנה הזה לעשות לו חוג. לא יכולתי. תראה, זה אני אומרת. כל מה שנפל לי, לא יכולתי לעשות לו. חצי מהכסף הזה. לבנוש, אני קיבלתי לפני חודש, את יודעת כמה? 2,600. כמה השכירות? 2,500. תודה רבה. ואיפה סיגריות? איפה אוטובוסים? איפה אוכל? כן.
Да, дорогая. День и ночь роняет сердце ласку. День и ночь кружится голова. День и ночь взволнованною сказкой мне звучат твои слова. Только раз бывает в жизни встреча, только раз судьбою рвется нить.